זה טוב, זה מרגיש טבעי פה, אתה יודע? נכון. שמת לב שכולם פה אשכנזים? גם אנחנו סוג של אשכנזים. הסוג שאין לו כסף. אתה רוצה שנלך לליברמן? אני אלך לליברמן. לא, את יודעת שהוא מזכיר לי את אבא שלי, די. רונן! חבר'ה, אני סיימתי עכשיו הכשרה, אני לא רוצה בעיות, בסדר? יושב פה. גברת אברבך? היי. תגידי, את שפויה? נכון, טלפוני. מה לגבי ליברלית? רונן, יש לי רעיון. תיגש אליה ותתחיל ללטף אותה. ואז אני אגיד, סליחה, רונן מפריע לך? תחל, תביא לך סתירה. אני לא הולך לעשות את זה. לא, למדת את זה בקוס פיתוי. אמרת לה מה אתה מרגיש? אני כל הזמן אומר לה. אני אוהב אותך. גם אני מתה עליך, יא מלך. לא אתה, דביל, משהו. אני אעשה. אתה מה אתה צריך לעשות? אתה צריך לעשות מלא, מלא שיחות טלפון, להצליח בזה, להסריח מההצלחה, ואת הריח הבנות חולות על זה. אני אומר לך, תגגל את זה. תגגל ותראה שאני צודק. אני לא ליברלית, האמא הזונה שלך לא ליברלית. עמק ארס, תקשיבו, זה לא עובד. אנחנו חושבים בקטן. צריך, לא יודעת, לחשוב על משהו שימשוך את תשומת הלב של יאיר לפיד, אולי... אז בואי נתקשר עליו. לא, צריך לעשות משהו למען המפלגה, אולי משהו במרחב הציבורי. מה, פסל בדמותו? הוא יאהב את זה, אבל נראה לך, אתה יודע איזה אנשים יש שם בחוץ, לא שפויים, מה אם ישרפו את הפסל? אוקיי, מה אם נביא משהו שאי אפשר לשרוף? כמו אש. יש מצב שעלית פה על משהו, בוא נעשה כתובת אש. כן, כתובת אש, זה מעולה. נכתוב ממשלה שפויה וליברלית. סליחה שאני מתערב, כן? אבל זה לא קצת זה של גרמניה של פעם, לשרוף דברים? אוי, נו, אז בגלל שבגרמניה הנאצית שרפו דברים, לי אסור לעשות מדורות. תכף תגיד לי שבגלל שהיטלר כתב ספר, אני לא יכול לקרוא. איזה שטויות האלה? זה יהיה מדהים, מי לא ישים לב אלינו עכשיו עם כתובת אש באמצע כיכר רבין בתל אביב? לא, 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 לא. אתם לא עברתם הכשרה? אתם לא יודעים שיש עתיד מנסה לצאת מכל הדימוי של מפלגה רק לתל אביבים? פונים עכשיו למצביעי מרכז מכל הארץ. בול במרכז. בית שמש. שזה אתגר. כן, אבל עם כתובת האש הנכונה אפשר להגיע לכל אחד. אז אולי לא ממשלה שפויה וליברלית, אולי... מה אותיות שלנו בקלפי? פיי, היי. פיי, היי, זה רק שתי אותיות, זה קלה קלות. מדהים, יופי, אז אתה תתחיל לעבוד על הכתובת אש, אנחנו נתחיל להדליק את התקשורת. מה אתה עושה פה? אתה כבר אמור להיות שם. התחלתי בהיי, ורציתי שהיא גדולה ומרשימה, ואז נגמר לי היוטה בשביל הפיי, כי יש מצוקה בכל הארץ. בגלל הקורונה. בגלל הקורונה. אולי עדיף שנדחה למחר, אני אנסה... נראה לך, אנחנו חייבים היום, התקשורת כבר יודעת, ענבר טוויזר בדרך, אתה רוצה שתלך לי האמינות? אבל אנשים לא יבינו. אז לא יודעת, תכתוב פיי על בריסטול, תשים ליד, האשת כבר בדרך, אין דרך חזרה, זהו. אוקיי. המהומות ברחבי הארץ עדיין נמשכות לאחר חילול שם השם במרכז העיר בית שמש. נכון, היי זה באמת עוד של... נכון, אני מרוב אדרנלין לא שמנו לב. כועסים. הם מאוד כועסים. לפי שעה עדיין לא נתפסו החשודים במעשה, 16 פצועים קשה פונו לבתי החולים. באמת אי אפשר לשרוף דברים? את זה שעדיין יש לג בעומר. ראשי המפלגות החרדיות, הדתיות וכן הערביות, הוציאו הודעה דרמטית לפיה לא יכרתו עוד בריתות עם מפלגות חילוניות, וכי הם עובדים על הקמת גוש חוסם רב דתי. טוב, נכון שיש מהומות בכל הארץ, אבל תראי, יכול להיות שעשינו שלום בין דתי, וגם אי אפשר לקשר את זה אלינו, אף אחד לא יודע שזה אנחנו. חוץ מענבר טוויזר. ליברמן? ליברמן.